הגענו לתכן חתכים באקצנטריות קטנה. אמרנו אקצנטריות קטנה, בעצם הצד הלחוץ והמתוח הוא ברור, כלומר זה ממש איפשהו בתחום שלנו של העמוד. יש לנו פה, אז שלב ראשון, שנייה אני ארתיק את זה, שלב ראשון בעצם, מועבר הכוח כמו באקצנטריות גדולה. מעבירים אותו למרכז ואז נוצר מומנט נכון אני מעביר את זה בעצם כאילו למרכז ואז בעצם יש לנו את המכפלה הזאת של nd ב-ed בעצם המומנט שהכוח הצירי גורם ויש לנו ועוד y כפול ועוד y פחות ds y זה בעצם כמו שאתה רואה המרחק הזה, כלומר y פחות ds זה הדבר הזה זה y פחות ds ובעצם המרחק <coughs> עד לברזל כי הברזל הוא ייתן לנו את המומנט שמתנגד למומנט הפנימי הזה עכשיו, כאשר אם מתקיים שהמומנט הזה <coughs> גדול <coughs> מ-mcd max אז צריך ברזל באזור הלחוץ. אם לא, לא צריך באזור הלחוץ. אז יש פה תכן מקורב לאקצנטריות קטנה. בואו נראה אם יש פה איזה משהו שלא דיברנו עליו. אני לא רואה פה איזה משהו מיוחד. זה די אותו דבר. מקסימום נחזור על זה אחרי זה כדי להסביר על הנוסחאות. יאללה, אם צריך משהו. אז פה בעצם את הזיון הלחוץ מחשבים במידה וצריך, אז יש לנו מומנט כתוצאה מהכוח שהוא גדול מה-MCD Max, אז בודקים מה ההפרש ביניהם, ואז מחלקים בהפרש הזה כפול 0D, כלומר, <coughs> שנייה, אני אראה לך את זה מול הסרטוט מעל, בעצם הדבר הזה, סתם שתבין, הדבר הזה, מה קורה? ה-MCD Max זה המומנט שהבטון יודע לקבל. בעצם הבטון נלחץ במידה מסוימת ויודע לקבל ככה את המומנט, ואז כשאנחנו עוברים אותו, אז יש לנו איזשהו הפרש שצריך לפצות עליו, הבטון כבר לא יודע לקבל את התוספת הזאת. כלומר זה, זה המקסימום שהבטון יודע לקחת וזה כל המומנט שלנו אז ההפרש ביניהם זה מה שהברזל ייקח בסדר? זה הכל מהבחינה הזאת <coughs> ואז בעצם כשמחלקים ב-d פחות ds כי מה שקורה d פחות ds זה אומר <אז> כאילו זה d זה די, עכשיו אם אתה עושה פחות די-אס, זה יהיה לך עד לפה yeah. ואז מה שקורה זה המרחק בין הברזלים זה הגיוני כי הם פשוט יוצרים צמד כוחות פנימי שמתנגד למומנט בדרך כלל מה שקורה לנו, עוד פעם אני כזה מתזכר סתם דוגמה, אם זה האזור הלחוץ אז הזרוע שלנו תהיה, זה למה אנחנו מחשבים אומגה, כי אומגה בעצם מחשבת לנו את הזרוע הזאת. זה הזרוע שלנו. זה ה-X, שזה קשור ישירות לאומגה, זה ה-X של הלחיצה, וזה הזרוע שבין הכוח הלחוץ לכוח המתוח. אבל כש, כמו שאמרתי, כשצריך איזשהו ברזל לחיצה, אז זה מרחק בין הברזלים. אז זה בסדר, בוא נראה אם יש פה משהו מעבר עכשיו, במידה והתנאי העליון לא מתקיים כלומר התנאי הזה אני אסמן את זה אולי עם איזה נגיד תנאי מספר 1 אז ניתן לו כזה במידה והתנאי הזה לא מתקיים נרשום גם ככה, תנאי אז אם זה לא מתקיים, כלומר ה-MCD Max גדול מהמומנט שלנו אז לא צריך, אתה שם אה, ברזל זיון לחוץ מינימלי שנייה נרשום את זה ליד במידה <ח> והתנאי, העליון זה, זה. ואת זה נסמן לנו יש פה שני מקרים, או שיש לנו זיון מחושב כאשר תנאי אחד מתקיים, או, שאין, או שזיון הוא מינימלי כאשר התנאי לא מתקיים. עכשיו אומרים לנו, בכדי לחשב את כמות הברזל בצד השני, יש לבחון את סימנו, ולכן יעבור הכוח הצירי, ציר הפלדה, זה די מה שאמרתי. בעצם זה החישוב, ראה, אבל מה יש פה? רק שלא פספסתי משהו? בכדי לחשב את כמות הברזל בצד השני, <coughs> כן, זה פשוט מחשב את המומנט אה, הכולל באזור הלחוץ. בסדר? אז זה בעצם ככה מחשבים אותו. ואז אם הדבר הזה גדול מ-mcd-max, אז כמו שאתה רואה, זה אותו, אותו חישוב בעצם, רק שזה עם המומנט הלחוץ. זה, אותו, זה ממש די אותו דבר, רואה זה, זה ממש כמו זה אז זה עוד פעם, מה זה אומר בעצם? יש לנו מומנט, רואה כזה, שאתם מראים לנו שני מקרים, מה עושים במקרה שלו? זה המומנט השני מבין המקרים וזה הראשון שראינו קודם. בתכל'ס זה אותו דבר פשוט שים לב, בהתחלה אומרים לנו את הזיון הלחוץ, כלומר זה יהיה, ומדברים על msd, אז זה הזיון הזה, רואה זה as yes tag וזה msd, ואז צד שני, אומרים לנו אותו דבר, רק הפוך, msd tag, זה בעצם המומנט הזה, ואז מה שקורה, אם זה msd tag, אז אומרים, מה הברזל? דווקא יש פה סימון של ברזל מתוח, שזה... בסדר, זה, זה השם הכללי שנתנו לו, שזה הברזל הזה. אה, סליחה, הזה. עכשיו שים לב, יש לנו גם כוחות ציריים, שני כוחות ציריים, וגם מומנטים, זה למה המשוואות נראות ככה. והן אה, פשוט מושפעות מהכוחות החיצוניים שלנו. Uh, כאשר מתקיים התנאי הזה, חתך הברזל מתוח לחוץ uh, ברמת מאמצים הקטנה מ-FSD. בעצם, כאשר אתה בתנאי הזה, uh, זה גם לקחת לפי uh, המינימלי. בואו נראה... Aha. בסדר, זה הערה כזאת שאם תרצה תעבור עליה אחרי זה לא, רלוונ... לא יותר מדי רלוונטי. ואז יש פה תרגיל לדוגמה, בואו נראה דוגמה באמת, נראה אותה ביחד. אני גם אעשה את זה מסך מלא. סבבה. אז יש לנו תרגיל מספר 1, כל הנתונים, בעצם כל זה נתונים. מה עוד יש לנו? בעצם יש לנו עמוד. שהמידות שלו, אם אני מבין נכון, זה 300 על 600 ויש לנו אקצנטריות של 500 כלומר, מפה ועד הקצה זה 300, זה עד הבחוץ זה אקצנטריות גדולה וזהו, וזה ה-DS שלנו וכן הלאה, יש פה את כל הנתונים אז דבר ראשון, זה לפי אקצנטריות גדולה, נכון? אם נראה אקצנטריות גדולה נעזרנו את כל החישובים האלו, זה יהיה אותם שלבים. שנייה, אני רק אראה. פספסנו משהו. תכן מקורב לאקצנטריות גדולה. בסדר, זה אותם, אותן נוסחאות, אז בואו נראה את זה רגע בתרגיל. יש את כל הנתונים. דבר ראשון, מחשבים את MSD, זה נוסחה. בסדר, ראינו אותה כבר בשיעור הקודם. שנייה. סבבה. אז זה הנוסחה. טוב. ואז מה יש לנו פה? אז בעצם ה-ND שלנו, הנתון בתרגיל, העומס הזה, נתון שהוא 1,000 קילו ניוטון. ה-E שלנו 500 מילימטר. ה-300 מילימטר זה בעצם ה-Y שלנו, שזה בעצם המרחק. לא להתבלבל, זה לא זה, זה זה. זה Y, זה בעצם Y זה H חלקי 2, ראינו את זה אה, מקודם בדוגמאות אה, ומה יש לנו פה? ופחות DS, אז במקרה הזה 50 מילימטר זהו הציבו את הכל, יצא אה, שהמומנט שלנו הוא 750 קילו ניוטון מטר יפה, ה-MCD Max קטן מהערך הזה כלומר נצטרך זיון לחוץ זה בעצם אומר שהתנאי מתקיים לפי זה צריך זיון לחוץ. נרשום. רגע, שוב פעם, שוב פעם, ה-Y? אז תראה לי מה זה ה-Y עוד פעם. כן, אני אראה לך את זה. בקיף, okay, בקיף. Okay. Yeah. רואה? וואי, פשוט זה וזה, yeah. זה אותו ערך. פשוט זה באזור המתוח, זה באזור הלחוץ. זה כאילו, זה חצי מ-B? זה חצי מה-A, סליחה, מהחלק הגדול? כן. כן, חצי מה-H okay. בדיוק. Okay. חצי, עוד פעם, אתה צריך לחשוב, ה-H הוא תמיד באזור המתוח, באזור שבו מתקיים המומנט. כלומר, אם זה ND, וזה הזרוע אליו, אז המומנט יהיה לנו כזה. כלומר, זה האזור המתוח, זה האזור הלחוץ. נכון? אז, אה, אז זה, לכן צריך זיון לחוץ. ואז יש לנו uh, AS-Tag, ראינו גם את הנוסחה הזאת, זה נוסחה קבועה, דרך אגב זה גם נוסחה עם CDMAX, כל זה זה נוסחה, uh, סתם uh, בואו נעשה את זה רגע זריז ביחד לתרגול, אז יש לנו 032 זה קבוע, B שלנו זה 300 מילימטר, אז זה תלוי באיזה יחידות אנחנו רוצים לחשב אז uh, אני אעשה את זה נגיד במטר, 0.3, D בריבוע, uh, D שלנו אמור להיות לנו בעצם 600 פחות 50 זה D, נכון? אז זה 550, אז במטרים זה 0.55, ואז מה שנשאר לנו זה FCD, אם אני לא טועה זה בית 30, מה הולך פה? כן, FCD 13 מגה פסקל, זה ב-30, כופל את זה ב-13, לא, אבל יש פה אז... אה, לא עשיתי d בריבוע. בואו נחזור רגע שנייה. זה 0165, אני צריך את זה. 0165 כפול d זה 055, כדי שזה יהיה כפול d בריבוע. ו-fcd זה 13, אבל משהו לא מסתדר לי פה. בואו אני אעשה את זה זריז ככה. יש לי כזה גם מחשבון. לא צריך להכפיל ב-10 בחזקת מיניה, בחזקת 6? לא, לא, ברור, אבל כשבון. אני רואה... נכון, נכון, אני פשוט רואה שהמספרים הם בכלל לא קשורים, כאילו, זה לא ביחס, רואה? כאילו, זה 1, 1, 7, 9, זה כאילו, אין קשר. אז בואו נבדוק רגע זריז, המחשבון הזה. פה אני עושה 032 כפול 3, כפול 055 בריבוע, כפול 13. יפה, ובדיוק כמו שאמרת, אם אני כופל את זה ב-10 בשלישית, נכון, תלוי עוד פעם באיזה יחידות אתה משתמש, אני ביחידות שהשתמשתי, אני השתמשתי במטרים, ואז כפלתי 10 בשלישית. זה אני רק אראה ליד, שיהיה לנו את ה... איך הגיעו לפה, בעצם פה זה המרת יחידות. זה זה זה. ויש לנו אי-אסטא, גם נוסחה ממקודם, זה נטו להציב פה את הערכים. <coughs> פשוט אני לא סתם עשיתי חזרה זריזה ל-MCD Max, כי אני לא זוכר שראינו <coughs> קודם <coughs> את הנוסחה הזאת. כאילו היא מוכרת וידועה, אבל שיעור קודם נגיד לא ראינו אותה. <coughs> עכשיו, בודקים האם האקצנדזריות היא גדולה. עקרונית רואים שהיא גדולה, אבל בואו נבדוק. יש נוסחה שלפיה אפשר להחליט אז h חלקי 2 זה 300 פחות ds זה פחות 50, 50 250 מילימטר לכן אקצנטריות גדולה כי e שלנו הוא 500 נכון זה e שלנו יפה אז זה באמת התנאי אם זה קטן מזה היא קטנה קטן שווה זה קטנה גדול מזה זה אקצנטריות גדולה אז יש לנו MCD-MAX, האומגה זה על אומגה-MAX, בגלל שהמומנט שלנו גדול מ-MCD-MAX, הוא גדול מזה, אז האומגה עם אומגה-MAX זה 0.4, זה יש-טאג, זה D, פשוט תציבו פה את כל הערכים. זאת הנוסחה לחישוב הזיון המתוח. <coughs> פשוט הציבו פה את כל הערכים, מצאו את הזיון המתוח הדרוש. עכשיו, יש לנו AS-Mין, זה בעצם רו-מין בתקן. פה כבר הראו לנו את הערך, זה רו-מין של בית שלושים. רו-מין, אתה יודע מה נרשום? של בית שלושים. תלוי מאוד בסוג בטון. יש בתקן טבלה, בסוף עד המבחן, עד הזה כבר, או ש... איך זה אצלכם חומר פתוח, נכון? אז פשוט uh, תדאג לך שיהיה לך את הטבלה הזאת ואיזה חוברת מסודרת, זה לא סיפור. אבל בדרך כלל זה הרוג מין. בידי uh, יצא לנו שזה הזיון המינימלי, אז הזיון הדרוש הוא גדול מהמינימלי, לכן זה מה שנבחר. Uh, ומה יש פה? פה מראים לנו רגע, יש פה איזה הבדל קטן. בודק מה עשו פה. זה בסדר. כן, ננסה לבדוק מה ההבדל בין זה לזה, זה נראה אותו דבר, לא, לא הבנתי מה הוא עשה פה. למה זה טוב. MCDMAX, max DFSD או משהו לא ברור לי מה זה, למה עשו את זה עוד פעם? בואו נראה גם מה קרה, ואז זה נגמר, עוד פעם. מה ביקשו מאיתנו? תכף חתכים לחוצים? ביקשו את הברזל הדרוש. לדעתי פשוט יש פה טעות, כאילו אני די בטוח שאחד זה מתוח, אחד זה לחוץ, לא, לא הבנתי מה... בואו נחזור רגע לנוסחאות ומזה נבין, כי יש פה איזה טעות בדרך לדעתי. <coughs> יפה. זה זיון, זה זיון מתוח, לדעתי זה מה שחושב שם, אבל רגע זה, זה לאקצנטריות גדולה? נראה לי שכן. יפה, זה בדיוק המקרה שלנו, אני חוזר לשיעור קודם, פשוט הכל מרוכז לנו שם. רואו מין, בואו אני נתקן את זה, אז רשמתי את זה. זה פה 161, נרשום ארשום זה לפי, לפי בטון, לפי... Uh, סליחה, זה לא לפי בטון, לפי פלדה אבל הפלדה הסטנדרטית שאנחנו רגילים להשתמש בה אם לא אומרים לנו איזשהו נתון מסוים זה 1, 6, 1 עכשיו ה-IS-Tag uh, uh, שים לב, זה בדיוק היה החישוב הראשון ואז יש לנו AS את זה בעצם, לא יודע, היה שם משהו מאוד מוזר לדעתי, בואו נעשה גם את החישוב ונבין זה גם יעזור לנו לתרגול וגם נבין לדעתי הם התכוונו בעליון, בואו נראה את זה רגע, כאילו באחד מהם צריך להפריט את זה, שבהיגיון זה בטח פה להפריט אותו. עכשיו אם אנחנו מסתכלים, על, כי פה זה יוצא מספר יותר גדול. עכשיו אם אנחנו מסתכלים על זה, וזה גם, לא יודע מה זה הפלוס הזה, זה אמור להיות חץ, משהו קצת מוזר. אה, אוקיי, אוקיי, בסדר, זה ה-AS TAG שזה מוזר עוד פעם, זה קצת מוזר ש... אה, הנה זה נתון לנו בסדר, אוקיי הבנתי, הבנתי מה עשו פה פשוט היה פה משהו... אה... זה מוזר, לא יודע, זה מוזר בואו נעשה את החישוב בעצמנו ונבין, בסדר? אז ASTAG זה הערך הזה, נכון? בואו נציב, אז יש לנו... 2128.46 את זה אני מוסיף לו, רואה שזה בדיוק מה שעשו פה, ואז יש לך ועוד MCD-MAX זה ממקודם אין בעיה, ועוד. 377.52 עכשיו את זה מחלקים באומגה חלקי זה, בתכלס כל הדבר הזה יוצא 0.8, מה שבסוגריים, כפול 550 מילימטר כפול 350 מגה פסקל כלומר הפלדה היא פי 400 ואז יש את ההפחתה של ה-ND חלקי 0D ה-ND נתון לנו רואה בעמוד הזה שהוא 1000 וה-FSD הנה גם נתון לנו זה יהיה לנו פחות, פחות אלף כן, לדעתי גם לא הם פה... אה, כן, זה. נראה שזה יצא זה, לא יודע למה, לא הראו פה את התשובה הסופית. שעקרונית, אם אני בודק את זה... אולי למטה, לא? פה בהתחלה, בסוף, זה נראה, כן, שזה... זה ערך 2-1-2-5. זה התשובה. מה אתה אומר? אין תשובה למטה? בדיוק, לא הראו פה את התשובה, זה פשוט לחשב את זה ואז יוצא מה שיוצא. פה אם אתה עושה קילו ניוטון חלקי מגה פסקל, אז עקרונית, צריך, אנחנו רוצים להמיר את זה ליחידות של ברזל, נכון? של מילימטר רבוע. אז הקילו והמגה זה חלקי עשר בשלישית, כאילו זה היחס שביניהם. ואז הפסקל, פסקל זה ניוטון למטר רבוע, אז יצא לנו בעצם מטר רבוע חלקי 1, ואז אם אני רוצה לעשות המרה למילימטר רבוע, מילימטר רבוע זה 10 במינוס 3 בריבוע, נכון? 10 במינוס 6. אז אני רוצה להמיר את זה למילימטר בריבוע, שנייה אני אקח את זה, אז אני כופל ב... פה יהיה לי מילימטר בריבוע חלקי מטר רבוע, ואז מה שקורה, בואו נראה, אז יש לנו בעצם 10 בשישית פה, ופה 1, אז בעצם יוצא לנו כל הבלגן הזה, ההמרה של זה, 10 בשלישית. עכשיו בואו נראה את זה נגיד, וזה אתה יכול מעכשיו לדעת את זה כנוסחה, אם אתה מציב ביחידות האלה, זה המראה שלך. הנה עשינו את הפיתוח, נשים את זה נגיד בצד. מה זה הפיתוח? זה זה, סבבה. עכשיו פה מה יש לנו? קילו ניוטון מטר חלקי זה, בעצם קילו ניוטון מטר. חלקי פה במילימטר, אני בגלל זה אוהב הרבה פעמים לעבוד במטרים, זה היחידות הכי פשוטות שאנחנו רגילים אליהן, כאילו יש 377.52 חלקי 0.55 ואז מגה פסקל, זה יוצא לי, זה יוצא לי טוב, כי הניוטון זה מצטמצם, עם הניוטון של המגה פסקל, ויהיה לנו במגה פסקל, זה בעצם ניוטון למטר אה, רבוע, אז בעצם זה גם אותו דבר, עשר בשלישית. כשלוקחים את הדבר הזה בסוף, אז יוצא לנו, בואו נראה. בוא נראה, את זה עשר בשלישית. והנה, זהו, בגלל זה כנראה לא הראו את זה, כי ממה שאני מבין, יכול להיות שיוצא משהו אה, שלילי. בואו נראה. כן, יוצא פה משהו שלילי. אז אם יוצא לך משהו שלילי, כלומר, אתה שם זיון מינימלי. בסדר? פשוט ההשפעה של זה מאוד גדולה ביחס להשפעה שפה. ואז זה יוצא שלילי. אז אם זה שלילי, אתה שם זיון מינימלי. בואו נראה תרגיל מספר 2. תרגיל מספר 2, עוד פעם, יש פה איזה שהם נתונים. עשו בדיקה, גם אם יוצא אקצנטריות גדולה. כי יש לנו פה, זה ערכים אותו דבר, רק ה-B שלנו פה שונה והאקצנטריות טיפה יותר גדולה. אז נתון לנו מה הזיון הלחוץ, זה נתון. אז מפה שילוב ראשון מה המומנט. המומנט שלנו בעצם ND, בואו אני ארשום לנו את הערכים, סתם שזה יהיה, אחרי זה אם תרצה לעבור על זה. אז יש לנו 360 זה ND, מה עוד יש לנו? בואו נראה. 360, ואז E שלנו במטר זה 0.6, ואז יהיה לנו את הדבר הזה ועוד <coughs> Y פחות DS, במקרה שלנו זה גם 250, אז במטרים 0.25, זה 306. למה 360? לדעתי הוא עשה פה טעות. עוד פעם בואו נראה שלא טעינו, זה 360, 0.5. ה-E זה 06, כן? לא יודע. יש פה איזה טעות קטנה, אז בואו נוסיף את החישוב שלנו. לא כזה קריטי, אפשר לזרום עם הזה, רק רציתי לבדוק. בסדר, אז הוא רשם 300, אה אוקיי, בסדר, 306. סבבה. אז שים לב שפה, עוד פעם, שים לב איך הוא מציג את זה, איך מציגים את זה פה, במילימטרים, לא הראו לך את ההמרת יחידות. אני אוהב להציב אותם במטרים, ואז זה פשוט... ממיר לי את היחידות. כלומר, אתה יכול פשוט לכפול את הדבר הזה ב-10 במינוס 3. ואז אתה מגיע לערך הזה, אם אתה עובד עם המספרים האלו. אז זה המומנט בתרגיל הזה. ה-MCDMAX, חישבו, יצא גדול מהמומנט. לכן לא צריך זיון לחוץ, צריך זיון לחוץ מינימלי. אז עכשיו יש לנו דלתא M, שזה במקרה של אקצנטריות גדולה. ולא דרוש זיון לחוץ, mcd max. בעצם יש לנו את delta m, זה e asd כפול fd tag, בעצם זה הנוסחה, כן? פשוט הציבו את הערכים ויצא מפה הערך הזה של המומנט, אז ה-mc שלנו זה msd פחות המומנט הזה. אז זה בעצם המומנט שעליו אנחנו רוצים לשים זיון מתוח אז עם המומנט הזה בעצם מחשבים אז מומנט, ומהגע... רגע. רגע, כן. זה, זה מומנט זה? דלתה M okay. זה המומנט בעצם ששים <coughs> לב היינו את זה בשיעור הראשון שנייה אני אעבור על זה זריז רק נראה איזה עמוד היינו פה פה היינו עמוד 48 יופי אני חוזר כי זה היה ממש לדעתי די בהתחלה. או, oh, הנה זה. רואה זה המומנט שנשאר על הבטון בעצם. באמת. בסדר, אתה בעצם לוקח את ה... אז פה, מה אומרים? פה אבל חישבו את הדלתא M פה, חישבו אותו כמה הזיון לחוץ יודע לקחת בעצם. כי במקרה הזה נתון לנו מהו הזיון הלחוץ, אז גישה קצת אחרת, במידה ונתון לנו מהו הזיון הלחוץ, אז זה הזיון הלחוץ, ואז מפה אפשר לדעת איך מתקדמים בעצם, אז כאילו החישוב הראשון זה ככה, זה מה הזיון הלחוץ יודע לקחת. ואז שאני מפחית את זה מהמומנט הכולל, כאילו זה המומנט הכולל, זה כמה הזיון לחוץ במקרה הזה לקח, זה המומנט שנשאר לי לכסות. אז המומנט הזה, אנחנו רוצים לבדוק האם הבטון יודע לקחת את זה. כי זה היה מהזיון הלחוץ, ויש לי גם בטון. אז בטון מחשבים עם אומגה. אומגה מחשבים בצורה הזאת, זו נוסחה שלומדים אותה כבר בבטון אחד, פשוט להציב פה את MC, להציב yeah. פה את הערכים. במקרה הזה יצא 0.24. יפה, ואומגה מין, אל תשכח שבעמודים זה קצת שונה מאומגה מין שאנחנו מכירים, זה החישוב. אז יצא גדול מאומגה מין, לכן ניקח לפי האומגה הזה. ואז מה, כשמציבים בנוסחאות, אז יוצא לנו, שים לב, לכן מותר להשתמש, בב... להתחשב בברזל הלחוץ. בסדר? אחרת, אם היה לנו איזושהי אומגה מינימלית, אז לא מתייחסים לזה. עכשיו פה יש לנו AS שווה, זה בעצם הנוסחה של זיון, שוב זיון מתוח, אז יצד שדרוש להוסיף ברזל כזה. כלומר, <coughs> מה קורה פה בתרגיל הזה? <coughs> בגלל שיש לי זיון לחוץ חזק יחסית, הוא עוזר לפעולת הכוחות, והמתוח יצא לי קטן יותר. עכשיו, את כמות הברזל המתוח באקצנטיות גדולה, יש לבדוק ביחס לכמות ברזל מינימלית לכפיפה, כלומר, זה החישוב, אז יוצא לנו בעצם מעל המינימלי, נכון? אז לפי זה נתכנן את כמות הברזל. יש לך שאלות לפני שאני מתקדם? לא, לא אין לי. סבבה, עוד תרגיל. אז עכשיו תרגיל של אקצנטריות קטנה. אז יש לנו פה, בעצם אנחנו רואים באמת שהאי בתוך התחום ויש לנו פה את כל הנתונים. מחשבים באקצנטריות קטנה, דיברנו על זה שיעור קודם, ככה מחשבים את האקצנטריות. ואז במקרה הזה ה-MD שלנו, הנה הוא. מחלקים אותו ב-ND800, בוא נראה שזה מסתדר כי זה נראה לי... בוא נוודא רק. אז זה לעשות 180 חלקי 800, יפה, זה המידה רואה? במילימטרים זה 225. ויש לנו את ה-MSD, חשבים ככה, זה ה-ND שלנו, זה האקצנטריות, זה ה-Y פחות DS, שווה לנו ככה. עכשיו שים לב מה קורה בתרגיל הזה, זה תרגיל, זה לא בהכרח תמיד יהיה ככה. פה אלו, אנחנו בהתחלה לא יודעים מהי יהיה אבל אנחנו יודעים מה יהיה, מהו המומנט. אז יכול להיות שיהיה לך אקצנטריות נתונה, ומזה אתה מחשב מומנט, אם יש לך מומנט ידוע אתה מחשב אקצנטריות. במקרה הזה זה מומנט ידוע. בסדר? אז זה, זה לשים לב רק לעניין הזה. זה לא אותה נוסחה רק לשחק איתה. כשיש לנו את ה-MCD Max, יצא לנו קצת קטן מה-MSD. נצטרך זיון לחוץ. אז זאת הנוסחה לזיון. שים לב שזה חוזר על עצמו, פשוט uh, בסוף, כשעוברים על זה כמה פעמים, באמת יושב כמו שצריך בראש, אז אני עושה את זה איתך. אז פה צריך זיון לחוץ, פשוט מציבים פה ה-MSD שלנו. זה 180, סליחה רגע, זה 180, לא, 380 זה MSD ויש לנו MSD, MCD-MAX בעצם חישבנו לפני רגע זה זה והם מחלקים ב-D פחות tag, אז יוצא לנו כזאת כמות, כמות די אפסית אז MDS tag זה החישוב הזה, בעצם מציבים את הנוסחה, אותה נוסחה שעשינו עד עכשיו ויוצא לנו 20 קילו ניוטון מטר. כמו שאתה רואה משהו לא, לא רציני, אין פה יותר מדי מאמץ, אז ה-MSD תג קטן מ-MCD Max, וה-MCD Max תג שווה ל-MCD Max, כי זה... מה זה MCD Max? לא משנה מאיזה צד אתה מחשב את ה-D, זה אותו דבר. בשני הכיוונים, אם יהיה לי, זיון, אם יהיה לי uh, בטון לחוץ, תסבולת היא אותה תסבולת. שיש פה הערה. יש תמיד לבדוק שכמות הפלדה עומדת בדרישות המינימום והמקסימום. מקסימום בפלדה זה סך הפלדה, וזה נראה לי שלא הראו לנו, אז הנה אני מוסיף לך את הדבר הזה, לא יודע למה לא הראו לנו את זה, אז סך אה, הפלדה האורכית פלדה אורכית זה כל מה שחישבנו עד עכשיו, לא דיברנו בכלל על חישוקים וכאלה. מסך הפלדה האורכית תהווה עד 4% משטח העמוד. כלומר, רומקס שווה 0.04. עוד פעם, שים לב, זה בכל העמוד. בסדר? אז uh, ממש לקחת את כל הברזל אחרי התכנון ולראות שהוא לא עובר את הכמות הזאת. טוב, התרגול נראה מאוד uh, מפורט וברור, זה כבר טוב. אז uh, יש לנו בעצם חתך בטון 250 על 450, על החתך יש כוח לחיצה ומומנט, סוג בטון בית 30 פלדה מצולת פ/400. זה כבר סגנון שהוא יותר מדמה כמו תרגילים במבחן. כאילו לא, לא נותנים לך את כל הנתונים, אומרים לך זה הסוג בתום, זה הזה, בעצם אלו הנתונים שלך. ואז מפה אתה צריך אה, להניח מסקנות למרות שיפה, אז יש לך פה כמה תרגילים, כאילו על אותו תרגיל, יש לך את אחד זה הנתונים, שתיים זה הנתונים ושלוש זה הנתונים, בעצם כוח צירי ומומנט שונים. הם מראים לנו שלושה. עכשיו שים לב, פה זה גם מקרים שבהם נתון לנו המומנט, לא נתון לנו האקצנטריות. לכן מהמומנט המחלק ב-ND, באחד יוצא לנו זה האקצנטריות, 10 מילימטר. רגע 10... 100 מילימטר, סליחה. בסנטימטרים 10. פה יוצא לנו 50 סנטימטר ופה 20 סנטימטר. כלומר, אם אתה תשים לב, יש לנו פה... שני מקרים של אקצנטריות גדולה, כי לפי החישוב, וואי גדולה, כי לפי החישוב אנחנו עד לפה, עד לפה, עד לתוך הברזל, זה הקטנה. אמרנו y פחות ds. מחוץ לזה זה כבר גדולה. פה זה מאוד גבולי, אבל היא עדיין גדולה. ויש לנו פה תרגיל אחד. וואי, אהבתי מאוד איך שזה מוצג פה. נראה ממש טוב. קודם כל זה התרגיל הראשון, כן זה ה-MD, זה ה-MD שלב ראשון מחשבים אקצנטריות, יצא לנו 100 מילימטר, 0.1 מטר מחשבים את ה-YT פחות DS, בעצם את המרחק עד לברזל אז ה-Y זה 450, 450 חלקי 2, כי זה זה YT, מרחק כזה ובעצם מפחיתים את ה-DS, אז יוצא לנו הערך הזה, יצא לנו גדול מ-E, לכן אקצנטריות קטנה, הנה, בסדר, זה הבנו מפה, זה בגלל זה. MSD שווה ל... זה הנוסחה הרגילה, אז יוצא לנו 900 כפול 027, 0275, אז יצא לנו הערך הזה, זה בעצם המומנט בפועל, שעליו אנחנו נרצה לכסות את הבטון בברזל. פה רואה יש לך את הנוסחה, זה במקרה ואתה רוצה להשתמש במילימטר, אז זאת הנוסחה לחשב את ה-MCD Max, זאת האמרת יחידות. אז יצא לנו קטן מ-MSD, כי ה-MSD זה הערך וזה ה-MCD Max. צריך זיון לחוץ. ואז שלב ראשון זאת הנוסחה לזיון לחוץ ואז בעצם באמת הפחיתו פה את ה-MSD פחות MCD-MAX אז זה יצא ככה, זה הזיון הלחוץ הדרוש ואז יש לנו את ה-MSD-TAG שים לב, זה חישוב דומה מאוד ל-MSD, רק קצת אחרת, לפי הנוסחה הזאת, יוצא לנו 67 וחצי וזה קטן מ-mcd max. לכן, פה צריך זיון מתוח. אז הזיון המתוח, עוד פעם, זה ה msd tag, פחות זה, יצא לנו שלילי. לכן ניקח זיון מינימלי. זה בדיוק המסקנה שפה. בסדר, עקרונית 2 ו-3 זה אותו דבר, אני לא יודע אם זה, אני ממליץ לך, תעבור על זה אחרי זה בבית, זה אותו דבר, בסדר? תראה שזה יושב לך בראש כמו שצריך. עכשיו, <תודה> מקום האינטגרציה, אז עברנו עליו ככה בחפיף, כי רציתי באמת להיכנס איתך יותר לתכלס, ונראה שבתרגול יש תכלס יותר. אם צריך, מקסימום נתעמק בדברים מסוימים בהרצאות כדי לפתור את זה. כדי לפתור ולהבין. אז בעצם זה מה שנתנו לנו, ודרוש לבנות עקום אינטראקציה. רגע, יש שאלות לפני שאני מתקדם? לא. אני אסמן לך לעבור, אני ארשום לך את זה. אז זה לעבור בבית. וזה ממש כמו הראשון, רק עוד שני דוגמאות ככה, אם אתה רוצה להיסגר באמת כמו שצריך על הנושא, לעבור לבד, זה עמודים בעצם של 6 עד... 6 עד 9 כולל. עמודים 6 עד 9. סבבה. עכשיו בואו נלך לעמוד 10, הקום אינטגרציה. אז אלו, אלו הנתונים בתרגיל שלנו, אומרים לנו לבנות הקום אינטראקציה. אינטרק, נקודות חישוב עיקריות, קודם כל נקודת האיזון. אז כדי לחשב את נקודת האיזון, בעצם זה לפי נוסחה, אין פה יותר מדי מה להסתבך, עברנו על זה ב... בתחילת השיעור הראשון שלנו, אז ככה מוצאים את ND. עכשיו שים לב שלכל ביטוי כזה יש איזשהו שם פשוט. כאילו ND שווה לזה ועוד זה ועוד זה, זה הערכים. ואותו דבר פה, שים לב שזה אותם ערכים ביחס לאלה. עכשיו, חישוב גובה הציר הניטרלי, שים לב שפה הוא לא הציב את הערכים, ברגע שאתה מציב, אז אתה תמצא גם מספרית את התשובות. חישוב גובה הציר הניטרלי ממהלך העיבורים. לדעתי עשו פה דמיון משולשים, לקחו את Epsilon C, זה בעצם העיבור של הבטון בקצה, ואת זה מחלקים ל-XA של זה המידה של האזור הלחוץ, זה המידה של זה. אז זה אמור להיות שווה לאפסילון S, שזה בעצם העיבור של הברזל המתוח, ואת זה מחלקים ב-D פחות XA, שזה גם, הדבר הזה תכלס הוא נוסחה, אני עובר איתך להיגיון של זה, D פחות XA, זה מביא לנו את המרחק הזה. רגע, זהו. עכשיו מפה זה שווה ל-XA, בעצם שיחקו עם הנוסחה ובודדו את XA, רוצים למצוא מהו האזור הלחוץ. עכשיו זה מקרה שלפי עיבורים אתה יכול למצוא את האזור הלחוץ. עכשיו פה, עיבור הקנייה של הפלדה זה העיבור קנייה שלו. אז מצאו את זה, פשוט עשו 0K, בגלל ש-0K של פ/400 זה 400. וזה E של פלדה במגה פסקל, כדי שהיחידות יצטמצמו, זה וזה מגה פסקל. אז מצאנו את עיבור הקנייה. עיבור הקנייה של הבטון, זה נתון לנו, זה למדנו איזה שיעור קודם, זה פשוט נתון. ואז יש לנו את ה-XAL balance. אז פה מציבים את ה-ε של הבטון, פה את ה-D. פה יש לנו בעצם בטון וזה לפי פלדה. סוכמים ביניהם? פה הם הציגו את זה הפוך בצד הזה, לא קריטי. אז יוצא לנו שה-XA balance 254.5 בסדר? אז זה בערך, אז זה יוצא קצת יותר גדול מהאמצע. קצת יותר גדול מעד האמצע. ואז זה בעצם, שים לב שה-XA בלנס הזה, החישוב הראשוני הזה, זה ההכנה למציאת גובה האזור הלחוץ. גובה האזור הלחוץ, עקרונית, הוא לא אמור לעבור את האמצע. אחרת זה נהיה מצב שהזרוע שה היא מאוד קטנה, ואם זה מסוכן לנו, ושם אנחנו שמים זיון לחוץ. במקרה הזה, גובה האזור הלחוץ בבטון, אז יש לנו X שווה לדבר הזה. ואז פה זה שווה ל-08 כפול xa, אז זה הערך, בעצם זה גובה האזור הלחוץ. ואז מפה הם מוצאים גם את העיבור, פליקת העיבור בפלדה הלחוצה. מקודם בדקנו, עיבור הקנייה. אז אם הדבר הזה גדול מ... למה לא, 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 הוא גדול? התכוונו לקטן, אין לי עוד רגע, אה סליחה זה גדול, אז כלומר אנחנו פה בבעיה כי זה העיבור קנייה, פה במקרה הזה אנחנו עוברים את הקנייה, ואז יש לנו חישוב כוח התכן בנקודת האיזון מציבים בנוסחה, יצא לנו את הכוח הזה, אותו דבר עם המומנט בנקודת האיזון, יצא לנו את המומנט הזה רגע בוא נראה אם יש פה איזה... עכשיו זה אותו דבר עם איזה חישוב נקודה אקראית גם, אפשר לעבור בבית. אם אתה תשים לב, אין פה יותר מדי... אה, זה די נושא טכני, אין פה יותר מדי מה לעשות. אה, לחיצה טהורה זה כשאין לך מומנט, אה, פה זה כשיש לך מומנט טהור, והמקרה הסטנדרטי שלנו, מה שחישבנו זה נקודת האיזון. אני בספק שזה דבר כזה לבחן. לדעתי לא יהיה, בגלל זה אני לא מתעמק איתך יותר מדי על הנושא הזה. אבל ליתר ביטחון, אם אתה רוצה, תעבור על זה בבית, תראה שאתה סגור על זה, כי זה אותה, אותו תרגיל, כאילו, אותם עקרונות, רק תרגיל אחר. כן, בינתיים אני מדלג על ה-comintegracy. אני, אני ממליץ לך מאוד לעבור על זה, תראה איזה יופי סידרו את זה באקסל וזה, ממש הציבו את הערכים ואז אתה רואה איך הדבר הזה מתנהג. אוקיי, זה הכל אינטראקציה. וזה במחשב, בסדר, אני לא, אין למה להיכנס לזה כרגע. אוקיי. לא נספיק עוד הרבה אבל יש לנו עוד כמה דקות אז בואו ננסה להספיק קצת מההרצאה של הנושא הבא. לעבודות בית. אוקיי, זה ההמשך של ההמשך של הנושא בעצם. אז תכן אלמנטים לחוצים קשור בתמירות, וכל תכן צריך להיות מאומת מול סכנת הקריסה. מכיר את סכנת הקריסה, נכון? באופן <אח> כללי. שזה בעצם כשיש לנו כוח צירי חזק על אלמנט, אז נוצר לי מטבעו מומנט. זה קורה אך ורק בלחיצה. גם אתה רואה את זה בצורה הכי פשוטה, תיקח uh, סרגל מברזל. תלחץ עליו זה מה שיקרה, תמתח אותו זה לא קורה בעצם נוצר לי מומנט כתוצאה מהלחיצה אז אלמנט בא לאורך קצר, הכוח פי הפועל באקצנטריות ייפתח לאורך אמות במומנט פי E בעצם ה-E זה המרחק מהכוח אה, בסדר, אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי, בעצם יש פה קצת פיתוחים ודברים כאלה, אני אכנס איתך קצת לתכלס. אוקיי. לא רלוונטי כרגע. באמת, תמירות והאורך הפעיל. אוקיי, שאתה רוצה לחשב תמירות, ככה מחשבים את זה. L E. זה פשוט, זה תלוי בתרגיל ו-I מחשבים ככה, זה I לא יודע למה רשמו את זה ככה זה I הרדיוס אינרציה <coughs> אז I זה בעצם I גדול חלקי A בחתך מלבני יש לזה גם uh, שיטה מקוצרת אני רוצה לבדוק שנראים את זה לא, לא מראים את זה. ו-LE זה אל קריסה, נגיד בקורל שני סמכים, המקדם של האל הוא אחד. ואז בעצם אתה מציב פה את האל, חלק בזה מוצא תמירות. כל זה כרגע לא רלוונטי, מה קשור? אני אסביר אחרי זה. נראים שצורת הקריסה תלויה מאוד בתנאי קצה. כלומר, עוד רגע אנחנו נראה מה זה אומר. כלומר אם יש לנו רואה פינד, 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 כל אלה, זה בוא נעבור אחד-אחד, בסדר? זה נגיד דוגמה ממעבדה, יש לנו פה משקולות שבעצם לוחצות פה על הדבר הזה, על אמות, לא יודע מה זה בדיוק, אבל זה איזשהו אלמנט שבודקים אותו. פה יש לנו סמך-סמך. סמך-סמך, אתה רואה, זה הדרך הסטנדרטית, כמו מומנט רגיל. ואז יש לנו ריתום-ריתום. נראה דומה, אבל מה? יש לנו את הדבר הזה, נכון? קו הישר ואז בטן, בשני הצדדים. יש לנו ריתום סמך, שזה רואה רק פה, יש לנו קצת את הקו ואז את הבטן, ויש כמו זיז ריתום וחופשי. זה בעצם נראה כך. עכשיו, אם אנחנו נסתכל על זה, יש לך מקדמים הם מהתקן. לפי המקרה של ה... לפי המצב של ה... גוף שלך, לפי זה אתה יודע מה המקדם במקרה uh, של זיז לצורך הדוגמה, ה-e שלנו זה פעמיים אל במקרה של שתי ריתומים זה חצי אל, ובמקרה של סמך-סמך, כמו שאמרתי, זה אל, אז תלוי מה המקרה שלך, יש כל מיני... פה. אלה כבר מקרים נדירים, לא יודע, לא נראה לי ייכנסו איתך אליהם, כל הריתום נייד וזה. בסדר, <אח> בסדר. זה הנוסחה בעצם לחישוב תמירות מינימלית. יש לך איזה חישוב לתמירות מינימלית, שלא משנה מה יוצא לך חישובי תמירות, זה המינימום שצריך להציב בחישובים אחר כך. <אח> בהיעדר מידע מפורט מציבים A שווה לזה. אז יכולים לתת לך שני uh, נתונים עיקריים. כאילו כמה נתונים יכולים לתת לך ל-A, או שיגידו לך למה הוא שווה, או שיגידו לך למה לצורך הדוגמה זה שווה, שזה ערך, אני לא זוכר בדיוק מה הוא מייצג, הוא, הוא, הוא מסב, מסבירים על זה בתקן, נראה לי הוא, הוא מסביר, הוא קשור לזחילה או משהו כזה, אה הנה כן, כנראה מבטא את השפעת הזחילה, אז כאילו או שיהיה לך נתון את זה, או את ה-A עצמו, ואם לא נתון שניהם, אתה פצו, פשוט מציב 0.7. ואז יש לנו עוד מעט נראה איך מחשבים את הערך הזה, את ה-T, את ה הזה. אה, כרגע לא רלוונטי, אפשר נכון לעכשיו לדלג על זה, בהמשך אנחנו נראה את זה. זה B שלנו. ובי שלנו, כמו שאתה רואה, יש פה איזה משהו בין היחס של הפלדה לבטון, בעצם זה מקדם שמייצג את מידת ניצול החתך. אם אין לי, אם אני לא יודע כמה זיון יש לי, כמה בטון, אז זה בי שלי מבחינתי. אם אני יודע, אז אני פשוט מחשב, כאילו אם אני יודע... זה סך הזיון, כפול החוזק שלו, סך זיון. חוזק שלו, תלוי בסוג הברזל. זה שטח בטון וזה חוזק בטון, תלוי בית שלושים, ארבעים וכן הלאה. נגיד אנחנו יודעים שעבור בית שלושים זה שלוש עשרה אפסידים, שלוש עשרה מגה פסקל. בסדר, אבל בדרך כלל בי אין מידע ופשוט מציבים 1.1, C, זה מקדם שמייצג את השפעת מומנטי הקצה. אז יהיה לנו נגיד מומנט בשני הקצוות, והיחס ביניהם גורם לי לערך C. כלומר אני לוקח MD1 ל-MD2, כאשר MD1 זה הקטן מביניהם. כלומר הדבר הזה, זה תמיד קטן מאחד. רק הערך הזה, קטן מאחד. כי זה הגדול, מבין, זה הקטן מביניהם. עכשיו, ברוב המקרים, הרבה פעמים לוקחים C שווה 0.7 במידה ואין לנו מומנטים ידועים בקצוות. זה באמת, הנושא הזה הוא, דה, הוא מאוד קצת טכני, כאילו להתעמק פה, אין פה יותר מדי מה להתעמק, זה לא יעזור לך יותר מדי. אז בעצם, מה קורה, נגיד, אם אני רוצה לחשב? אז נגיד שיש לנו את ABC, לפי בדיוק מה שראינו הרגע, ND זה הכוח הצירי, זה שטח בטון, חוזק בטון, מזה אתה מוצא את ה... את ה... תמירות המינימלית. כן, כבר עשיתי כמה תרגילים של זה. אה, מעולה? מעולה, אז מצבך טוב. סבבה. ואז יש לנו את החישוב של האורך הפעיל, זה במידה, וזה לא איזושהי סכמה ברורה ופשוטה, אלא משהו של צמתים של בטון, כאילו מה קורה כשיש לך צומת של בטון? אני אסביר שנייה. זה עמוד, נגיד זה קומה, סתם דוגמה נקרא לזה קומה 2 או משהו כזה. קומה 2. עכשיו אם אני לוקח את זה, זה עמוד וזאת קורה. בעצם זה קורה, זה וזה קורות. קורה. וכמובן למטה קומה אחת וכן הלאה. שנייה אני אסדר את זה. אז מה מחשבים פה בעצם? אם הרכיב לא מוחזק, לא, קודם כל יש לך מוחזק. אז אם הרכיב מוחזק, יש לך כל מיני אלפות, שהאמת גם אותן צריך להיות נוסחה, בשביל זה ציירתי לך של איך מחשבים אותן. שאלפות הן תלויות ביחס של המידות בין הקורה לעמודים, בין הקורות לעמודים. עוד מעט נראה את זה. כי מה קורה בעצם? בתכלס אנחנו רגילים לפשט ולהגיד העמוד פה הוא פרקי. עכשיו זה לא בדיוק נכון. הקורה קצת רותמת לי אותה, ההמשכיות פה של העמוד קצת רותמת זה. אז כאילו זה לא נכון להגיד שזה פרקי בתכלס. זה, יש פה איזושהי מידת ריתום, אבל זה לא ריתום מלא. אז בעצם הדבר הזה מחשב לי עד כמה העמוד רתום לי. <coughs> אז ברכיב לא מוחזק זאת הנוסחה, אחרי זה נראה מה זה האלפות האלה. ברכיב אה, מוחזק. סליחה, זה ברכיב מוחזק וזה בלא מוחזק. מה זה מוחזק לא מוחזק? נגיד... זה חשוב להבין את זה. נגיד יש לי פה עמוד. ופה יש איזשהו קיר. ויש ביניהם קורה, סתם לצורך הדוגמה אני אתן לה מידות, זה לא כזה קריטי, סתם כדי שנבין שזה קורה, נגיד 20 על 60. הרכיב הזה הוא מוחזק בכיוון X, בגלל שהקיר הזה מאוד קשיח בכיוון הזה. הרבה פעמים, הרבה גם, בית יהיה בית. אם... הרבה פעמים גם יהיה לך נתון אם זה מוחזק או לא, או שפשוט אבל אתה תצטרך לפעמים להבין לפי הקירות וכן הלאה. אז הוא מוחזק בכיוון X, שזה הכיוון החלש שלו, והוא לא מוחזק בכיוון Y. הרבה פעמים גם, אתה לומד את זה ב... למדת בניית המהנדס? עוד לא. אז יש שם בבניית המהנדס, אתה תראה שהרבה פעמים, שם עושים את החישובים הרבה יותר פשוטים ופרקטיים, ושם הרבה פעמים אתה תראה שהעמוד, תמיד עושים אותו לכיוון פנים המבנה. אם נגיד זה, זאת הקורה שלי תהיה לצורך הדוגמה, וכאילו זה עמוד קיצוני. ואז מה קורה בעצם? אה, בכיוון של הקורה בדרך כלל יש לך אה, בלוקים. איפה שיש בלוקים, יש לך כל איזה 2,30 שתי, כזה, כל איזה 2,30 לגובה מטרים, יש לך רצועות בטון. הרצועות נכון. בטון מחזיקות את העמוד בכיוון הזה. בכיוון החלש, בכיוון החזק יותר של העמוד, אין לו החזקה. בסדר, זה בדוגמה הזאת, תלוי באמת במקרים האלה. טוב, אז זאת הנוסחה למוחזק, לא מוחזק. עכשיו בואו נבין מה זה אומר, LC זה אורך חופשי, כלומר... נגיד נעשה את זה איזושהי קומה תחתונה. בעצם Lc זה המרחק הנקי, גם התקן כן מראה את זה. שאתה, אני לא יודע, לא ראיתי פה את הציור, אז אמרתי, נראה לך. Lc זה המרחק נקי פה. אז או שהוא יהיה נתון לך, או שאולי יהיה שרטוט, בסדר? אז לא בעיה להוציא את זה. הנה, רשום פה בהסבר, אז שרטטתי לך את זה גם. שנייה, אני אסדר קצת. טוב, עקרונית די נגמר לנו הזה, ויש פה עוד הרבה מה לעבור. נתחיל קצת, נעשה סגור, חזרה דומה. ממש מהירה פעם הבאה להתחלה של זה, ונתקדם, בסדר? ונרוץ על זה. סגור, סגור, אחי. שבת שלום. יאללה, ביי, שבת שלום.